Akifir Fuso, Marina Serra Russo, o Dama de Grossi Mar do Malque Michiche. ברוכים הבאים לעיר שלנו. תודה, אבל אתה יכול להגיד לי איפה יש בית כנסת? יצאתי מהר ולא היה לי זמן לברר איפה. דבר ראשון אני יודע, אבל אני לא אגיד לך כרגע, כי גם לי יש שאלה לשאול אותך. ועד שאני אשאל אותך ועד שאתה תענה, בטח אתה תספיק לשכוח את הדרך לבית כנסת. אבל תזכור להזכיר לך את הדרך לבית כנסת. ודבר שני, אפילו אני הגעתי לפה רק אתמול. למה אתה מבקש ממני? תבקש מאבא שלך. אבא שלי כרגע עסוק בלשים את כל הארגזים במקום בבית, ואין לו כל כך הרבה זמן להראות לי איפה יש בית כנסת. אומרים שההיסטוריה חוזרת על עצמה, ואני חשבתי שזה סתם אגדה. אבל ממש עכשיו אני רואה שההיסטוריה באמת חוזרת על עצמה. מה? מתי ההיסטוריה חזרה על עצמה עכשיו? כשיעקב אבינו בא למצרים בפעם השנייה, הוא מבקש מיהודה לבנות בית מדרש במצרים. אבל למה הוא לא ביקש מיוסף? הרי יוסף בטח יודע יותר טוב איפה כדאי לעשות בית מדרש, ובטח הוא היה עושה אותו יותר מפואר. ומה עונים? עונים שיוסף שהיה עסוק בעניינים גשמיים במצרים, הוא לא היה לו את כל היום ללמוד תורה, אבל השבטים, למשל שבט יהודה שהיו רועי צאן, היה להם את כל הזמן ללמוד תורה, ולכן דווקא יהודה בנה את בית המדרש. יש לך טעות ממש קטנה שבעצם היא ממש גדולה. מהי? שאמרת שהסיפור עם יעקב הוא היסטוריה, זה לא נכון. מהתורה לומדים כל דבר ודבר לימינו. מה אנחנו יכולים ללמוד מזה שיעקב בא למצרים ומבקש מיהודה לבנות בית מדרש? שלכל מקום שאנחנו מגיעים צריך קודם לדאוג שיהיה רוחניות במקום הזה. כמו שיעקב שעלה למצרים דאג שיהודה יבנה לו בית מדרש שם, כך גם אנחנו, לכל מקום שאנחנו מגיעים צריך לדאוג שיבנו שם בית מדרש. אז אחרי ששאלת אותי ועניתי לך, אתה יכול להסביר לי בבקשה איפה יש בית כנסת? תראה, עכשיו אני הולך למיירים, אז אתה יכול לבוא איתי, אני כבר יראה לך על הדרך את הבית כנסת. רק תגיד טניה בעל פה בדרך, כדי שלא תשכח את הדרך.